טוב, חברים, כמה תיקונים אחרונים לווקטורים פה, והפרויקט מוכן. בואו נראה. זה טיפה שמאלה וסיימנו. מעולה. אבל מה עם הממשק היער? וואי. נכון, צריך את הקוד. תסתכלו שנייה מאחוריכם שמה, תחפשו בשבילנו את הקוד רגע, זה נמצא שם, בסדר? שנוכל לסיים פה, זה מאוד מאוד חשוב, בסדר? נכניס את זה כאן.